ואכן ברביעי, בשלישי או ברביעי, לא זוכר, לאפריל, הגענו לתחנת נובוסטנצ'אנה. כל העברה בוצעת, הכל ליהודים עצמם, לא משטרה ליטאית, לא גרמנים, הכל התבצע בשקט, יפה, הגענו לתחנת הרכבת. עמדה רכבת עם 40 קרונות, חלק מהקרונות הראשונים יהודים לווילנה, אחרי זה למחנה בזדנה, והשאר לקובנה. היה לי זה 30 לקובנה ו... והכל היה יום אביבי יפה, שמש זורחת, הכל יפה, הכל מתנהל, אנשים מגיעים, נכנסים לקרונות לפי זה, קרונות מסע כמובן. והוא הראה, וקרון אחד ראשון היה קרון שבו נסע השוטרים היהודים שליוו את ה... שעסקו בארגון וליוו את זה. בשלב מסוים אמרנו לשוטר, הנה מיד אחרי זה יש כמה מזה, לווילנה תיכנסו לאחת הקרונות האלה, וכשנגיע לתחנת הרכבת בווילנה אני אקח אתכם. שניכם לחוט מפני שיש לכם נשק, הוא ידע שלא נשק, אני אכניס אתכם לחשער לגטו, בלי שיחפשו אצלכם. אנחנו ככה מסתובבים, והיהודים בתוך הקרונות, פתאום מגיע איזה כמה עובדי רכבות מקומיים, פולנים, ליטאים, ומודיעים למשטרה היהודית שהגרמנים נתנו הוראה לסגור את הקרונות מבחוץ, כשהיהודים כבר בפנים, ועל הכל קרונות ישימו בלומבה. פלומבה. פלומבה. לסגור הרמטי. הרמטי. אני לא יודע למה אני אמרתי שכי אני בקרון סגור כזה לא רוצה לנסוע. ואחרי על כל העברה היה קצין משטרה יהודי גם כחבר מחתרת מווילנה, היה מיור פרוכט. בא אלינו ואמר לנו, אתה יודע, תכנסו אתם לקרון שלנו, של המשטרה, קרון הראשון. נכנסנו, היינו עייפים לילה קודם, שכבנו עם ערב, והרכבת הייתה צריכה עם ערב לזוס, ועם אור ראשון להגיע לווילנה. שבדרך הייתה צריכה לעצור בכמה תחנות. זה היה בערך 80-90 קילומטר מווילנה. ואכן הרכבת זזה בערב, עוד קודם עוד ככה שהסתובבתי, כשכולם היו סגורים בתוך הקרונות, עוד ביקשו ממני שאני אגיש להם קצת מים, מהחלונות הקטנים. הגשנו, זה היה ככה, לא הייתה לי שום תחושה רעה. הרכבת שהגיעה משוונציאנה, עם מה שמשתדים, אם כמו שהגיעה, כעבור כמה דקות בתחנת הרכבת, הוקפה על ידי, הקיפו אותם שוטרים, ליטאים וגרמנים. את גנץ והשוטרים היהודים אסרו והביאו אותם לגסטאפו. עשה. ואת כל הרכבת, את אנשי וילנה קצת השליחו עוד להשתחרר לשיעור, אבל כל השאר לקחו ישר לפונר, מקום הרצח של יהודי וילנה. זה היה 12 קילומטר מוילנה, ופתחו קרון, קרון, והוציאו אותם וירו.